מה שלומכם? מרגישים קצת בסטרס, חוסר הוודאות, אין לנו מושג מה הולך לקרות מחר, אנחנו קוראים יותר מדי תוכן והרבה יותר מדי בדיחות קורונה. אני רוצה להציע לכם משהו קצת אחר, לקחת 10 דקות, רבע שעה בשביל עצמכם ולעשות משהו שטיפה ירגיע את המערכת. אז שמי גיל ואני מרצה על תוכן דיגיטלי וניהול קהילות דיגיטליות ובלוגינג עסקי. ואני ברשותכם קצת אקטין את עצמי, ואנחנו ניגש לדברים היותר מעניינים. אז איך אנחנו יכולים לעזר בכתיבה בימים לא פשוטים שכאלה? קודם כל, אני ממש אשמח לשתף אתכם בלמה בכלל כדאי לנו לכתוב, למה אני כל כך מאמינה בכתיבה. הכתיבה מעבירה לנו את הדברים שיש לנו בראש מרמת המחשבה לרמת הפעולה. אנחנו בעצם עושים משהו, וזה כבר צעד אחד לקראת להרגיש יותר טוב, ליישם משהו. הכתיבה עוזרת לנו לאבד רגשות ומחשבות, כי כשאנחנו שמים רגשות או מחשבות, שהם בדרך כלל דברים מאוד מאוד כאוטיים, במיוחד במוח שלנו, לתוך משפטים מסודרים, ואחר כך אנחנו מחזירים את זה בעצם פנימה, את המשפט המסודר הזה, כי יש לנו נטייה לנסח, אז אנחנו פתאום מבינים הרבה יותר, מאבדים את הדברים, אוקיי? הכתיבה, שזה אחד הדברים שאני הכי אוהבת בה, היא בעצם סוג של מדיטציה. כשאנחנו כותבים, אנחנו לא יכולים לכתוב דבר אחד ולחשוב על דבר אחר, ולכן בעצם אנחנו מתרגלים סוג של מיינדפולנס, סוג של נוכחות ברגע, מדיטציה, וזה כל כך יקר היום. הכתיבה, מעבר לזה שהיא מפעילה את שני צידי המוח והיא מתקשרת ל-IQ גבוה ולתקשורת מילולית יותר טובה, היא גם עוזרת לנו להוריד את המתח, לשפר את מצב הרוח ואפילו מקלה על סימפטומים של דיכאון. הכתיבה הזו שאני מדברת עליה, מחקרים מצאו שזו כתיבה אקספרסיבית, כתיבה שבה אנחנו פשוט שופכים על הדף את כל מה שאנחנו מרגישים. בנוסף, אולי כדאי לדעת, בימים כאלו זה חשוב, הכתיבה הזו מקושרת לשיפור תפקוד מערכת החיסון. אז מה כדאי לנו לכתוב? אני אתחיל דווקא מהדבר השלישי שהוא יותר מוכר, כתיבה של תודות. כשאנחנו כותבים תודות, וזה יכול להיות על הדברים הכי פשוטים שיש, הציפור שמצייצת לי עכשיו ברקע, הקפה שאני עוד מעט הולכת לשתות, דברים באמת פשוטים וקטנים, אנחנו פתאום מרגישים כמה שפע, כמה טוב יש בחיים שלנו. מסתבר שכתיבה של משפט מנחם או מרגיע כמה פעמים זה כמו מנטרה פנימית. אנחנו פשוט לאט לאט מרגיעים את עצמנו באמצעות כתיבה. ואני רגע רוצה להסביר מה הם דפי בוקר, כי אני מאוד מאמינה בהם ומשתמשת בהם כבר שנים. דפי בוקר זו שיטה שכתבה עליה לראשונה ג'וליה קמרון, שהיא מחזאית, בספר דרך האומן. והרעיון של דפי בוקר זה לקום בבוקר ופשוט לכתוב 3 עמודים. תמיד שואלים אותי בהרצאות שלי, אבל גיל, על מה אנחנו נכתוב? וזה לא משנה. תכתבו אפילו על מה אני אכתוב, על מה אני אכתוב, על מה אני אכתוב, על מה אני אכתוב. בסוף משהו ישתחרר. הכתיבה הזו שהיא כתיבה אינטואיטיבית, אנחנו לא אמורים לחשוב על מה, ואנחנו לא אמורים לקרוא את זה, ואנחנו לא אמורים לעשות עם זה שום דבר, היא כתיבה שפשוט משחררת, משחררת המון המון עומס מהמחשבה ומהרגש. אז אני מאוד ממליצה לכם לקחת 10 דקות, רבע שעה, לתת לעצמכם את המתנה הזו של הכתיבה, במיוחד בימים שהם קצת יותר לחוצים. אז תעשו לכם כוס קפה או כוס תה, תשבו בנחת ותתחילו לכתוב. אני שמה כאן את המייל שלי ואת הטלפון שלי, ואני מאוד אשמח לשמוע איך היה לכם, מה עבד ומה לא עבד, האם אתם רוצים לשמוע עוד קצת דברים. אני כאן עבורכם, שנעבור את התקופה הזו בקלות. ביי.